א' ב' חיות, כתבה ריקי זקן. נמצא שמות של חיות בכל האותיות. א', אריה, ולא זנב קטן, ורעמה גדולה. ב', ברווז, שט לו בנהר לאט. ג', גמל, ולא דבשת על הגב. ד', דג, שוחה בים, שקט מכולם. ה', פופוטם, מוסווה כמו סלע באגם. ו', ורדית סיני, עפה במדבר, בין הר לאר. ז', זבוב, לא עיניים גדולות, וכנפיים שקופות. ח', חתול, מחפש לו תעלול. ט', טווס, יפה נוצות. י', יונה, גרגור הומה. כף, כלב, חברו הטוב של האדם. למד, למה, ארוכת צוואר. מם, מדוזה, גופה כמו ג'לי קר. נון, נמר, מנומר, רץ מהר. סמך, סוס, על שביל דוהר. עין, אכבר, בחור קטן, דר. ופרה, מומו, כל היום היא שרה. צדי, צפרדע, ירוקה וקופצנית. מדלג בין העצים. רש, ראם, חד קרניים. שין, שבלול, אוהב טיפות של מים. טב, תנין, וחדות לו השיניים.
מצאנו שמות של חיות בכל האותיות. קוראים נפלא, א', מעט ריקי זקן. לא', עם קמץ, קוראים א', לא', עם פתח, קוראים א'. קמץ פתח, זה נהדר, קוראים אותו הדבר, א'. לאלף עם צרה, קוראים אה. לאלף עם סגול, קוראים אה. סגול וצרה, זה נהדר, קוראים אותו הדבר, אה. לאלף עם חולם מלא, קוראים או. לאלף עם חולם חסר, קוראים או. חולם מלא וחולם חסר, זה נהדר, קוראים אותו הדבר, או. לאלף עם שורוק, קוראים או. לאלף עם קובוץ, קוראים או. שורוק וקובוץ, זה נהדר, קוראים אותו הדבר, או. לאלף עם חיריק, קוראים אי. אלף, קוראים בכל הצלילים, לקרוא אלף, כולם יכולים. קוראים נפלא, בית, מעט ריקי זקן. לבית עם קמץ, קוראים בה. לבית עם פתח, קוראים בה. קמץ פתח, זה נהדר, קוראים אותו הדבר, בה. לבית עם צרה, קוראים ב. לבית עם סגול, קוראים ב. סגול וצרה, זה נהדר, קוראים אותו הדבר, ב. לבית עם חולם מלא, קוראים בו. לבית עם חולם חסר, קוראים בו. חולם מלא וחולם חסר, זה נהדר, קוראים אותו הדבר, בו. לבית עם שורוק, קוראים בו. לבית עם קובוץ, קוראים בו. שורוק וקובוץ, זה נהדר, קוראים אותו הדבר, בו. לבית עם חיריק, קוראים בי. בית, קוראים בכל הצלילים, לקרוא בית, כולם יכולים. קוראים נפלא, ג', מעט ריקי זקן. לג' עם קמץ, קוראים ג'. לג' עם פתח, קוראים ג'. קמץ פתח, זה נהדר, קוראים אותו הדבר, ג'.
לגימל עם צרה, קוראים גה. לגימל עם סגול, קוראים גה. סגול וצרה, זה נהדר, קוראים אותו הדבר, גה. לגימל עם חולם מלא, קוראים גו. לגימל עם חולם חסר, קוראים גו. חולם מלא וחולם חסר, זה נהדר, קוראים אותו הדבר, גו. לגימל עם שורוק, קוראים גו. לגימל עם קובוץ, קוראים גו. שורוק וקובוץ, זה נהדר, קוראים אותו הדבר, גו. לגימל עם חיריק, קוראים גי. גימל, קוראים בכל הצלילים, לקרוא גימל, כולם יכולים. אני מתחיל באלף, כתבה ריקי זקן. אני מתחיל באלף. באלף אנחנו מתחילים. אחד מתחיל באלף, אלף כמו אחד. תמיד בהתחלה, תמיד מובילה. אני מתחיל באלף. באלף אנחנו מתחילים.